רשות הציבור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא, בעזרת השם יתברך, עם ישראל היקר, אנחנו מבקשים מהשם יתברך שייתן לנו את הדיבורים הנכונים, שנגיד מה שהשם רוצה שנאמר, ושלא נגיד מה שהשם לא רוצה שנאמר, שביחד נתחזק. יש כמה נקודות, תדעו לכם, היהודי צריך לחיות עם הבורא יתברך, לראות מה, איך השם מדבר איתנו. כתוב ביציאת מצרים, אנחנו רואים את זה בתהילים, בעמוד ענן ידבר עליהם. השם מדבר איתנו תמיד. יש אחד השפת אם שלו זה יידיש. אשריו, יופי, אחד השפת אם שלו זה ערבית. אחד השפת אם שלו זה אנגלית וכו'. אבל כל יהודי אמיתי צריך שיהיה לו עוד שפה. שיבין את השפה שהבורא יתברך מדבר איתו. איתו ועם כל עם ישראל, מה השם רוצה מאיתנו, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, ולא לעצום עיניים, לא להיות ראש קטן, לא רואה, לא מבין, סתום, לא, קח עיניים, אתה חי בעולמו של הבורא, מה הוא רוצה ממך, מה הוא עושה בעולם, אז אנחנו צריכים לחיות עם הזמן ועם הפרשת שבוע, כי בפרשה, זה לא סתם, עכשיו קוראים פרשת שבוע, כל החיים שלנו באותו שבוע מרומזים בפרשה שלנו, והשם רוצה שנחיה עם הפרשת שבוע, ונראה איך אנחנו לוקחים מהפרשה, מה שהשם רוצה שניקח. אז בעזרת השם כמה נקודות, שהשם יעזור שנסביר אותם טוב. דבר ראשון, משהו מהפרשה, אבל תבינו טוב, כל מה שכתוב בתורה, כל פסוק, לא רק עכשיו פרשת בהר, גם פרשת שמות, גם פרשת בחוקותיי, כל פסוק מדבר עם כל יהודי תמיד. כל פסוק בתורה, איזה פרשה תהיה, מדבר עם כל אחד ואחת מאיתנו תמיד. התורה מלשון הוראה, תמיד מדברת איתנו. אומר רבי נחמן מברסלב, איך אדם ידע שהוא לומד תורה לשם שמיים? אומר מזמור תהילים, דוד מלך ישראל, דוד מלכנו. הוא אומר, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי, לעשות רצונך אלוהי חפצתי. אומר רבי נחמן, פרק פלאים, סמיכות של שני עניינים. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי. יהודי צריך לראות שבספר כתוב על מי? עליי. ומה אומר הפסוק אחרי זה, לעשות רצונך? אלוהי חפצתי. הוא אומר, מה זה האדם שרואה את הקור בצורה נכונה ולומד תורה לשם שמיים, שהוא רואה שהתורה מדברת אליו, עליו, מה הוא רוצה? לא כמו שאחד לומד משהו, אומר, איי, את זה השכן שלי היה צריך לראות, זהו, זה בא לחנות מקורת, פה היה צריך לראות מה כתוב פה בתורה, שיהיה אדם ישר. לא, התורה מדברת גם אליו, גם אליך. לא רק אל השכן ואליך וגם אליי. מה, איך התורה מדברת אליי? כל מה שאדם רואה, מכל מלמדי, הזכרתי. כל מה שאדם רואה, שם, מה שאדם שומע, הכל זה מאת הבורא יתברך, שהוא רוצה שהוא ישמע, והכל זה כדי להשלים אותנו, מתקן אותנו, להרים אותנו עוד מדרגה, עוד מדרגה, עוד מעלה. אז בעזרת השם, בואו נתרומם, בעזרת השם, אחרי השיחה הזאת, בעזרת השם, לא נהיה אותו דבר. נתרומם, בעזרת השם. תראו, יש מושג בעולם, מטבע ראשון, מה שמיטה אצל הר סיני? כאילו, מה הקשר? אדם רוצה להגיד למישהו שאומר לו איזה משהו, מה הקשר? מה העניין שמיטה אצל הר סיני? זה רש"י אומר על הפרשה. מה הקשר בין מצוות השמיטה ובין הר סיני? כתוב בתורה בפרשת שלה. וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, ואחרי זה כתוב, דבר בני ישראל ואמרת להם, כי תבוא אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. אחרי שכתוב שהתורה ניתנה בסיני, השם דיבר עם משה בסיני, איזה מצווה מדובר כאן? כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבת הארץ שבת להשם, שמיטה.
אז תדעו לכם, יש בתורה מה שנקרא סמוכים. כל פעם שיש איזה עניין שהתורה אומרת, ואחרי מצווה מסוימת, אחרי זה עוד מצווה, התורה מרמדת גם את המצווה הראשונה, גם את המצווה השנייה. אבל זה שהם סמוכים, צמודים, זה לזה, הם עומדים מזה דבר שלישי נוסף. זה תורת השם, זה לא בשר ודם. תורת אלוקים. אז אם יש איזה מצווה בתורה, כמו לדוגמה, בקדושים תהיו רמדנו, איש אמו ואביו תיראו, איש אביו אמו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו. אז התורה מרמדת צריך להיות יראים מאמא ואבא, ואת שבתותיי תשמורו, נשמור שבת. שני דברים, אבל זה שהם סמוכים זה מזה, מרמד עוד עניין. שאם אבא ואמא יגידו לבן שלהם, בני, חזרת בתשובה, יופי, בוא נראה, כתוב בתורה שצריכים לכבד את אבא ואמא, בוא תעשה לנו סיבוב בשבת עם האוטו החדש. תעשה לנו על האש בשבת, נו, תכבד אותנו. הרבנים האלה לימדו אותך תורה בישיבה, כיבוד אביהם, נו, בוא תכבד אותנו, תעשה לנו על האש בשבת. מה הבן צריך להגיד לאבא ואמא? אמא, כתוב בתורה, איש, אמו ואביו תיראו. צריך להיות יראים מאבא ואמא, אני ירא מכם. אבל אחרי זה כתוב, את שבתותיי תשמורו. צריכים לשמור שבת. למה זה נשמח זה מזה? כי גם אתם וגם אני צריכים מחויבים בכבוד הבורא. נכון, אני מחויב בכבודכם, אבל כולנו מחויבים בכבוד הבורא, לשמור שבת. אז יש קו אדום, עד איפה אני צריך לכבד אתכם, אבא ואמא יקרים. עד שאתם אומרים לי לעשות דברים נגד רצון הבורא, שגם אתם מחויבים בכבודו. בניין שמיטה. מה שמיטה אצל הר סיני? מה הקשר? אומר רש"י, כמו שמצוות השמיטה, כל הפרטים שלה והדקדוקים שלה ניתנו בסיני, בהר סיני, במעמד הר סיני, כך כל המצוות של התורה. כי את שמע, ואהבת לך כמוך, שמירת שבת, ולא תטעו אחרי רבבכם ועיניכם, כל המצוות שבתורה, ולא יקקוח ואגדתו, לא יהיה מחלוקות, ופרת ראש האישה, שישה צריכה להיות צנועה, הכל ניתן בסיני. זה לומדים. מה השמיטה אצל הר סיני? כמו שמצוות השמיטה ניתנה בהר סיני, כך כל המצוות ניתנו בהר סיני עם כל הפרטים. אבל עכשיו תקשיבו, פצצה. פצצת יותר או יותר מפצצת אטום. למה דווקא התורה בחרה לתת דוגמה את מצוות השמיטה שהיא ניתנה בסיני? וכמו שהיא ניתנה בסיני, ככה שאר המצוות ניתנו בסיני. למה התורה לא נתנה דוגמה אחרת? מה מיוחד במצוות השמיטה להראות שהיא ניתנה במעמד הר סיני? תקשיבו טוב. אחיי ורעיי, מה כתוב במצוות השמיטה? תראו איזה דיבור, נורא נוראות. כתוב ככה, התורה מצווה אותנו שיש מחזוריות של 7 שנים, 7, 7, 7, כל החיים זה 7, 7, 7. כמו 7 ימים בשבוע, 6 ימי חול, שבת, עוד 6 ימים שבת. ככה, 6 שנים, אומרת התורה, 6 שנים תזרע שדך ותזמור כרמך, 6 שנים תעבוד בכרם שלך, בשדה, מה שתזרע, תקצור, תמכור, תרוויח, טוב. בשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ. שנה השביעית זה משהו אחר. הארץ צריכה לנוח. גם אתה, עם תעבוד. בשנה השביעית, אתה צריך להפקיר את השדה שלך. כל מי שרוצה, השכן שלך ראובן, השכן בנימין, אחד שאתה לא מכיר בכלל, יכול להיכנס אל השדה שלך, לקצור חבירה של חיטה, ולקחת הביתה בחינה, ולא תוכל לדבר איתו. ואם יש לך כרם ענבים, אז השכן שלך צביקה, ועוד השכנה רבקה, תוכל להיכנס אל הכרם ענבים, לקטוף ענבים, לקחת הביתה ולאכור בחינם, ולא תוכל לדבר איתם. אפקר! זה מה שהאוטר מצווה. שהוא יפקיר את השדה שלו בשנה השביעית. אז תקשיבו טוב, רגע. אז אומר לנו, ינקנה, הבן השדה, רגע, הקדוש ברוך הוא, איזה מצווה אתה מצווה אותי? אני אפקיר בשנה השביעית את השדה שלי,
אז, אז, אז רגע, מה אני אוכל? הרי כל שנה, מאיפה יש לי כסף לחיות? חתמתי לאשתי בכתובה שאני אפרנס אותה. ואם התורה מצווה אותנו שבשנה השביעית אני אפקיר את האדמה ואני לא אעבוד אותה, ויותר מזה, אני גם לא יוכל לזרוע בשנה השביעית כדי לקצור בשנה השמינית. נמצא ששנתיים אני לא מביא פרנסה הביתה, אשתי תרצה להתגרש ממני. מה, איזה מצווה הבורא מצווה אותנו? שביעית אני אפקיר אותה, שמינית אני לא ארוויח, כי לא זרעתי חיטה בשביעית כדי לקצור בשמינית. שנתיים שלמות אני לא עובד, מאיפה אני אביא כסף הביתה? יהיה בארץ שלום בית. ככה שואלת התורה בשם כל אחד מישראל, וכי תאמר, מה נוכר בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. שומעים? שאלה טובה. מה נוכר בשנה השביעית? האמת היא גם מה נוכר בשנה השמינית. שאלה חזקה, אבל התשובה פי מיליון יותר חזקה. התשובה של התורה, מי זה התורה? הבורא יתברך. התשובה של התורה פי מיליון, ותקשיבו טוב, שאם לא תשכח מאז לנצח נצחים התשובה של הבורא. וכי תאמר מה נוכר בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. אומר התור, אומר הבורא יתברך, זה רק הבורא יתברך יכול להגיד כזה דבר, וזו התשובה למה נבחרה מצוות השמיטה להוכיח שהתורה מסיני. אומרת התורה הקדושה, וכי תאמר מה נוכר בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, אומר הבורא יתברך, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים, ואחרתם עד השנה התשיעית. שומעים? מה הבורא יתברך מבטיח? איזה הבטחה? מי יכול להבטיח דבר כזה? מרוטשילד? מי יכול להבטיח כזה דבר? שכל פעם מחזוריות שבע, שבע, שבע שנים, כל פעם שמגיע השנה השישית, בורא עולם אומר, וציוויתי את ברכתי, אני אצווה את הברכה שלי, והאדמה שחיין כנה, החיטה תיתן בשנה השישית בדרך נס, כל פעם מחדש, פי שלוש תבואה. ומוישה, יש לך כרם ענבים, כל שנה השישית במקום מחזוריות, השנה השישית תיתן לך ענבים פי שלוש מכל שנה. ואתה, רפאים, שיש לך שדה של תפוזים, ואתה כל שנה מוכר את התפוזים ומפרנס את אשתך כל השנה, אז בשנה השישית של כל מחזור, של שבע שנים, בשנה השישית, יהיה לך תפוזים פי שלוש. שומע רפאים? בנימין קובשוס פי שלוש! מי יכול להבטיח כזה דבר? זה דבר שאם הוא לא מתקיים מיד, לפורך את התורה, וזהו. עם ישראל נכנסו לארץ ישראל, והתחילו לזרוע. הגיעה השנה השישית, אם זה לא היה קורה, אז כבר היו עוזבים את התורה. והיו כאלה, הם היו עם הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, נותנים לך עוד צ'אנס, בוא נחכה עד השנה השישית בפעם הבאה. ואם רואים שזה לא קורה, התורה, לא נות... התורה אומרת שפי שלוש יצמח תבואה, וזה לא קורה. אז היו עם ישראל עוזבים את התורה, והצחית הדיקים היו אומרים, הקדוש ברוך הוא נותן לך צ'אנס פעם שלישית. מחזור שלישי, בוא נראה בשנה השישית של המחזור השלישי. אם הפעם זה לא קורה, אז ביי ביי. ועם ישראל זה לא קרה. עם עד היום! יהודים מוכנים למסור נפש! מוכנים למות על קידוש השם! ולא יזוזו מילימטר מהתורה. שומרים שבת, כשרות, טהרת המשפחה, נזהרים מגזר, מגניבה, כמו שהשם רוצה, מאיפה הכוח הזה? הם ראו, עין בעין, קום אבותיהם, אבות אבותיהם ראו קום שבע שנים, בשנה השישית פי שלוש, כמו שעון שוויצרי. כמו שעון שוויצרי. השדה נותן פי שלוש. מי יכול להתחייב על קבע כזה דבר? תגידו לי. מי? רק הבורא. וציוויתי את ברכתי. ותדעו לכם, זה לא רק היה פעם. לפני
2000 שנה בזמן בית המקדש השני, ולפני 2800 שנה בזמן בית המקדש הראשון. היום חבר ניגש אליי בבוקר, אני שמעתי על מקרה אחד שבמושב כמקוממיות, עוד באז המקום המדינה, היה מעשה ידוע, שאתם יודעים, לצערנו, אלה שהקימו את המדינה, כל הזמן מתבחינים, אתם, יש כפייה חילונית, כפייה דתית, איזה כפייה דתית, מי כופה? יש כפייה חילונית, אז הם היו מפנים לרעה את כל הדתיים. אתה רוצה שניתן לך, תוריד את הכיפה. אתה רוצה תימני, ניתן לך, תוריד את הפאות שלך. ככה היו מתאים, לא מתביישים. אתה רוצה עבודה, רק גם אם אתה מוכן לשמור לעבוד בשבת. הכפייה החילונית קשה. מושב קוממיות היה מושב, כן, באזור המרכז קריית גת, שם בסביבה. מושב דתי, חרדי, הרב מנדלסון, צדיק אמיתי. הוא אמר, למה הוא עזב את בני ברק ואת אזור המרכז, רבנים שם? הוא אומר, אני לא רוצה בוץ בעיניים, לא רוצה פגמי עיניים, רוצה עיניים נקיות, רוצה לעבור את החיים עם שמירת עיניים. לכן הוא העדיף לגור באיזה מושב, עיניים נקיות, שמירת עיניים, אשר לגור בעיר, ובעיר יותר קשה לשמור את העיניים. היה מעשה שם, שזרעו חיטה, לא היה יותר מדי כמות, אז למי נתנו לקיבוצים? השומר הצעיר, השומר הזקן, השומר המבוגר, נותנים לקיבוצים החילונים. הבאו מושבניקים הדתיים החרדים, תנו לנו גם חיטה, לא, אין לנו בשבילכם. בסוף אמרו, יש לנו, יש לנו איזה חיטה, סוג, לא סוג ב', סוג חטט י', חצי רקובה, ישנה, שבורה, מלפני כמה זאת, וזה מה שיש לנו, קחו. ונתנו לנו גם, נתנו להם את החיטה גם מאוחר. כולם זרעו, וגם מושב קוממיות זרה, רק מושב קוממיות זרה, אולי חודש אחרי כולם. באותה שנה, ככה השם עשה, מעט השם הייתה זאת, שהגשם מהר, וכל מי שזרה מוקדם, החיטה שלו לא קיבלה גשם, הכל התייבש. באותה שנה מושב קוממיות זרה מאוחר, וירד גשם מאוחר, והחיטה שלו נתנה פי שלוש, זה היה שנה שישית, פי שלוש יותר מכל אחד, יותר מהממוצע השנתי. וכולם באו בטענות, תחזירו לנו אחוזים, כל מיני, עשו להם בעיות שם. זה ידעתי על הסיפור הזה של קוממיות, גם בדורנו יש את העניין הזה של פי שלוש. אבל היום בבוקר ניגש אליי מישהו, שמע שיחה שדיברנו על הנושא הזה, הוא אמר לי, אתה לא יודע, ספר נקרא וציוויתי. וציוויתי כוונה, וציוויתי את ברכתי, יש שם עשרות סיפורים מהדור שלנו, עשרות סיפורים מהדור שלנו, שיהודים שומרי שמיטה, הצמיחה להם האדמה פי שלוש מקום שנה. פי שלוש. פרפיים. אז נחזור, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? למה דווקא התורה בחרה לתת דוגמה את מצוות השמיטה שניתנה בסיני? כי יש במצוות השמיטה הבטחה שרק בורא עולם שנתן תורה מעל הטבע בהר סיני יכול להבטיח. שמה? במחזוריות של קום 7 שנים, תמיד בשנה השישית, האדמה תיתן פי שלוש, אם זה חיטה, אם זה כרם ענבים, אז ענבים, אם זה פרדס של תפוזים וכו', פי שלוש, כדי שיהיה לאדם מה להתפרנס בשישית, בשביעית, כי הוא מפקיר אותה, וגם בשמינית, כי הוא לא תורח בשביעית בשביל השמינית, פי שלוש, וציוויתי את ברכתי. בשנה, לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. אתם שומעים? יהודי, לא משנה אם אתה דוקטור, פרופסור, כל האותיות, ABCD, MB, כל האותיות של האוניברסיטה, הכל שווה גרוש. אם אתה כופר ועוצם עיניים ולא רוצה לראות שהבורא מנהיג את העולם. לא שווה כלום, כל החוכמה. לא שווה גרוש, כל החוכמה בשביל האדם חכם, בשביל להכיר שיש בורא לעולם,
שנעבוד את הבורא, נגיד לו תודה. האם החוכמים, עם החוכמה שלו, הוא עוצם עיניים, הוא עושה עצמו סתום, אטום, כי הוא לא מבין שהתורה אמת והעולם נברא. מה שווה כל האותיות של ה-MA, BA, כל האותיות האלה? מה זה שווה בכלל? מה זה שווה אם החוכמה הזאת היא מביאה את הבן אדם להיות כופר בטובתו של הבורא? בכלל, יש הרבה מה לדבר. פרקי אבות, איזה הוא חכם, איזה הוא חכם, מי זה חכם? בואו נעשה ממש ב3-4 דקות, תרוויח אוניברסיטה של 3 שנים. בנית, לא צריך, לא צריך את האותיות האלה. תראו, אחת גמרת האוניברסיטה בפיזיקה, 3 שנים, הפיזיקה, ביולוגיה, מה רוצה מזה? בסדר, קיבל משרה כמה גרושים יותר ועובד בית מרקחת. הוא נהיה חכם בחוכמת החיים? לא. הראיה, מתחתן, אחרי חצי שנה כבר יש בעיות עם הגירושין, עם האישה, הוא לא מסתדר עם בני אדם, עם רב, מתווכח, וכל הזמן רן לו, אם אדם חכם, בוא נשאת, תהיה טוב, נראה שאתה שמח בחיים. אז תראו, מה זה איזו חכם? איזו חכם, כתוב פרקי אבות, איזו חכם הרואה את הנורד, זה חכם, רואה צעד קדימה. אתה חכם? בוא נראה, תסתכל קדימה, אתה עצום עיניים, לא יודע, ראש קטן, תן לי רק לחיות היום, תן לי את הקוקה קולה שלי, לא יודע מה יהיה מחר. זה לא נקרא חכם, חכם רואה את הנועה צעד קדימה, מה יהיה? אחרי 120 שנה הוא עוזב את העולם. מה אתה עושה עם זה? בוא נראה, אם אתה לא תתחתן, לא יהיו לך ילדים, הוא רואה צעד קדימה, חכם רואה את הנועה. עוד הגדרה של חכם, איזו חכם הלומד מקום אדם. חכם הוא לומד מקום אדם. כל החיים זה בית ספר. לא רק באוניברסיטה. אתה נוסע באוטובוס, אתה בכביש, אתה כל הזמן לומד מקום אחד. ויש אנשים שאתה לומד מהם מה כן לעשות, ויש כאלה שאתה לומד מה לא לעשות, או אחד שיקור. אתה רואה, ברוך השם, השם תעזור לי שאני אתרחק מהמשקעות החריפים. אתה אחד סמים, תודה, אני לא אומר, אתה אחד מעשן סיגריות, כל הזמן, עשד, תודה השם שאני יותר טוב שבין לי סיגריות. ויש כאלה, אתה רואה אנשים צעירים, מכבדים את המבוגרים, מזה אני אמרת לך, ואתה רואה מישהו נותן לעשנים להשתרב בתנועה, בוא, כנס, להשתרב בתנועה, אני אמרת ממנו איך להתנהג בכביש. מכל מלמדה הזכרתי, יש אני לומד מהם טוב, יש אני לומד מהם מה לא טוב. זה חכם, לומד מקום אדם. ותדעו לכם, כל הגויים, הם שונאים אותנו את היהודים, הרוב המכריע של הגויים שונאים אותנו, אנטישמים. אבל הם לא אומרים שהיהודים לא חכמים, הם יודעים שהיהודים חכמים. כל הדורות. אז אני לא, הדתיים הם מתכוונים. רואים עכשיו, בזכות הדתיים, גם הלא דתיים הם חכמים. אז למה יש כאלה חושבים, כאלה שהם לא דתיים, הם חושבים שהם יותר חכמים מהדתיים. הם לא רואים שהדתיים יותר חכמים מהם. תיקון אחד בו, שיש לו 10 ילדים, 5 ילדים, כיבוד אב ואם, עם החוכמה שלהם, מעמידים בתים מפוארים. לא רק כראות, הנה, תראה איזה אוטו מפואר יש לי. זה לא העיקר. בוא נראה אותך חכם, נראה אותך חי עם אישה נכון. בוא נראה אותך מגדר דור שמכבדים אותך. היום יכול להיות חבר כנסת, שופט בגץ. בכלל, יש לו תואר, כל מיני אותיות, לא יודע עוד אותיות יש להם שם, אז מה? אין לו, או שאין לו ילדים, או שילד אחד התחתן עם גויה, ולא מכבדים אותם בכלל. אז מה הועיל לכל החוכמה שלך? מה אם אתה לא חי טוב, אז עם החוכמה שלך אתה אוסף כסף וכבוד, דורך על מיליון אנשים בדרך להגיע לאיזה פסגה דמיונית, איזה יופי, ושמה, מחכה כבר נהיה זקן, מושב זקנים, עד שיגיע היום הפטירה מן העולם, איזה מין חיים, איזה חוכמה, משאיר ירושה לילדים שיריבו אחד עם השני, איזה מין חיים, איזה מין מהלך טיפשי. מטפס על פסגה דמיונית, אני איש עסקים, היה לי מרצדס, היה לי בית, שני בתים, יש תמונות בעיתונים עם החבר כנסת הזה, הכל דמיונות, ואדם חי לא טוב. תהיה נכון, איזה הוא חכם, הלומד מקום אדם, תלמד מחכמי ישראל, מרבי עקיבא, מלל הזקן, שהוא אמר, אם אין אני מימי, כשאני מעצמי מה אני, ואם לא עכשיו ומתי,
מה זה, כשאני לעצמי, מה, אני עם אדם אגואיסט רק בשביל עצמו, אני ארוויח כסף, יהיה לי עוד בית ועוד עוד חיסכון בבנק ועוד חשבון בנק, כשאני לעצמי, עם כל מה שאדם עושה, זה רק בשביל עצמו, אגואיסט. אירן הזקן אומר, כשאני לעצמי, מה אני שווה בכלל? עם כל מה שאני עושה רק בשביל עצמי, אגואיסט כזה, לא שווה, זה לא חיים בכלל. אדם, החיים שלו זה נתינה, צריכים ללכת בדרכו של הבורא. הבורא התברך שמצווה בתורה אחת מהתרי"ג מצוות, והלכת בדרכיו, בדרכי הבורא. להידמות לו בדרכים שלו. מה הוא החום? הוא רחמן? גם אתה תהיה רחמן. מה הוא חנון? חנון זה נותן בחינם, אפילו מי שלא מגיע, גם אתה תיתן בחינם. מה הוא עושה חסד? גם אתה תעשה חסד. זה נקרא שאדם עומך בדרך נכונה, בדרכו של הבורא, זה מה שהשם רצה, שנלך בדרכיו שיהיה עולם טוב, עולם שמפרגן אחד לשני, עולם שתענוג לגור בו. מה עוזר עם אנשים אגואיסטים, חולי נפש, רודפי כבוד, רוצים מעמד, שליטה, תופסים מעמדות בכל מיני עמדות במדינה הזאת, במדינה אחרת? חולי כבוד, בשביל כבוד, טורפים, דורכים אחד על השני, עושים רע, בדרך רומסים, דורסים אנשים. מה אנחנו, חיות טרף? על שתיים? זה חיים? זה באנו לעולם להיות חיות טרף? באנו להיות בני אדם. בני אדם. התורה מדריכה אותנו להיות בני אדם. אתה רוצה להיות חיית טרף? מה זה? אחרי זה, אדם חיית טרף, אתה יודע מה העונש שלו? אחרי 120 שנה יחזיר אותו לעולם הזה בגלגול, בתוך חיית טרף. כי הוא היה חיית טרף בחייו. בחייו הוא היה חיית טרף. דרך אנשים. אז התגלגל בנשמה שלו בתוך חיה שטורפת. והוא ידע, הוא ידע. אני הייתי בגלגול הקודם פרופסור סטיבנסון, חבר כנסת ג'ונסון. זהו. עכשיו הוא בתוך חיית טרף. אנחנו ברוך השם ובמה, אנחנו הולכים בדרך התורה. משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים, התורה עברה דור אחר דור, אנחנו הולכים בדרך התורה. מי שנוטש את התורה והולך בדרך זרה, בדרך של הגויים, ידע שהוא מפסיד את הנצח, הוא מתנתק, הוא נחרט מהעם ישראל הנצחי. אבל הוא מפסיד גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. את העולם הזה הוא מפסיד כי הוא חי חיים של שקר. אולי יש לו מכונית מפוארת. אולי יש לו בתי עסק. הנה רק... ביום שישי האחרון שמעתי על איזה קברן אחד מאוד גדול. מאוד גדול. שגרתי באיזה בית שהוא בנה מאות בתים. אחד הבתים שגרתי. אחרי שהוא נפטר, הייתה מלחמת עולם בין הבנים שלו על הירושה. זה עבודת ידיים, בשביל אדם חי, משאיר כסף שהבנים שלו כמלחמו אחד נגד השני. חבל, חבל נשים. איזו חכם רואה את הנורד, דדע לך, בסוף זה מתפוצץ בפנים. מי שלא הולך בדרך התורה והמצוות, מתפוצץ מקום בפנים, הוא מפסיד את הכל. חבל, חבל. דעו לכם, אז בואו נסכם, נחזור לעניין הקודם. מה שמיטה מסיני? אומר רש"י הראשון שם, אף קור התורה מסיני. יהודי, לא רק מצוות השמיטה, שהיא הוכחה שהתורה ניתנה על ידי בורא, כי אף בן אדם לא יכול להבטיח שבמחזוריות של קור שש שנים, קור שבע שנים, השנה השישית תיתן פי שלוש תבואה. רק בורא, רק הבורא. ואם זה לא היה מתקיים, כל שש שנים עם ישראל עוזבים את הבורא. ואם עד היום עם ישראל מוסרים נפש לקיים את תוות הבורא, כי כל הדורות, ההבטחה הזאת התקיימה, וציוויתי את ברכתי להתקיים. ויהודים ראו את זה בעיניים שלהם, ואמרו לילדים שלהם, התורה אמת, משה אמת, תורתו אמת. ולא רק מצוות השמיטה. כל המצוות, לשמור שבת, להניח תפילין, ציצית, ואהבת לך כמוך, זה גם מסיני. לא תלך חכיר בעמך, לשון הרע, זה גם מסיני. ולא יהיה ככוח וכעדתו, מחלוקת, זה גם מסיני. ופרט ראש האישה, שאישה צריכה כיסוי ראש, ובגד רחב, שוק באישה ערווה, זה גם מסיני. אחים יקרים, פעם שמעתי, שאמרו את ה... אשתו אבי מלובביץ'. אבי מלובביץ' היה צדיק יסוד עולם. רבי מנחם מנדל שניאורסון בן חנה,
זכותו תעמוד לנו. שאלו את אשתו הרבנית, מה, איך את מגדירה את הייחודיות של האדמו"ר, הרבי מלובביץ'? אז היא אמרה, הבעל שלי מאמין בתורה באמת. הוא מאמין בתורה באמת. אז יכול אחד להגיד, מה, גם אני מאמין בתורה באמת. זה לא פשוט. אם יהודי מאמין בתורה באמת, הוא לא יפסיד קריאת שמע בזמנה אף פעם אחת. אם יהודי מאמין בתורה באמת, הוא ישמור שבת, בכן ארוץ לקראתך, שבת המנכה, ירוץ לקראת השבת בשמחה, ייהנה, ישמח מהמצוות של הבורא, יואב קום יהודי כי השם ציווה, אם מאמין בתורה יתרחק ממחלוקות, 13 עיקרי אמונה, הקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, הוא אחד, אין שני, אין פעם שאלו את... את רבי חיים מצאנז, הוא היה חוזר כל הזמן, י"ג עיקרי אמונה. אני מאמין באמונה של מה שהקדוש ברוך הוא מצוי המשגיח, והוא אחד, ואין לו גוף, ואין לו דמות הגוף, והוא קדמון לכל כתובים, ואין עבודה מזון הטוב, ודעי המחשבות מהאדם. הוא נבואת משה רבנו, הרב השלום באמת, הוא אדון לכל הנביאים, התורה הנתונה מן השמיים, ולא תשתנה בשום זמן, חס ושלום. ואני מאמין שהקדוש ברוך הוא מעניש את הרשעים, שרים שרפת הצדיקים. אני מאמין שיבוא מלך המשיח שהמתים עתידים לחיות. הוא היה חוזר על זה הרבה. אז שאלו אותו, כבוד הרב, גם ילד קטן בתלמוד תורה אומר את הי"ג כולם אומרים את זה, למה אתה אומר את זה הרבה פעמים ביום? אז הוא אמר, אתם אומרים, אבל אני מאמין. אתם אומרים, אבל אני מאמין. דרגות אמונה, יש דרגה של אמונה כמו גן ילדים, כיתה א', ב', ג', יש דרגה של אמונה של מדרגה גבוהה יותר. צריכים להגיע לאמונה, כל מצוותיך אמונה. ומי שיש אמונה, אומר רבי נחמן, חייב חיים. מי שיש לו אמונה, חייב חיים, הוא מאמין שהכל לטובה. ובורא עולם אוהב אותנו, כל מה שהוא עושה זה לטובתנו, חייב חיים. איך אומר רב שם אמר שבני המלאד שיהיה לו איך ימים, או אמונה או גיהנום. שלמה קורח, זכר צדיק אמרך, הרב הספרדי, הוא היה תימני של בני ברק. הוא היה אומר, אני לא מבין למה אנשים משלמים כסף ללכת להצגה, לראות אנשים עושים כל מיני הצגות. מה אתה עושה? משלמים כסף, לך לכיכר דיזינגוף. תראה כמה אנשים עושים הצגות, ותראה זה בחינם. כל אחד עושה הצגה, כאילו טוב לו, כאילו מאושר, כאילו חכם, כאילו... הצגות! שופוני אנס, תראו, עושים רושם. פעם הייתי, שהייתי בחוץ לארץ פעם אחת, אז הראה לי איזה אדם אחד, גם חימוני, מסכן, אז הוא מכיר את כל הקטעים האלה. הוא הראה לי איזה אחד שנוסע במכונית פורשה, יקרה. הוא אומר, הבן אדם הזה יש לו מכונית פורשה, יש לו שעון רולקס, יש לו נערה עם טנקיות מאיזה דגם מסוים, אבל הוא גר באיזה דירת חדר כמו מסכן, והוא אין לו כסף לשום דבר אחר, רק בחיצוניות, בשביל להראות לאנשים כמה הוא שופוני אנס, חוץ מזה בבית אין לו אישה, אין לו חיי נישואין, אין מתוקנים, הכל, אין לו שום דבר, הכל, אבל כלפי חוץ, תראו אותי. אנחנו לא רוצים לחיות ככה, תראו אותי, רוצים שיהיה לנו טוב באמת. טוב באמת, תלך בדרך התורה. התורה זה כמו הוראות יצרן. אתה קנית אוטו חדש, אתה ישר בודק הוראות יצרן. נכון היה לך פעם אוטו אחר, אבל כל אוטו יש לו את העניינים שלו. קנית מכונת כביסה חדשה, קנית איזה מוצר חדש, קצת מורכב, אז הוראות יצרן, ואם תעקוב אחרי הוראות יצרן, אז אותו מוצר יעבוד טוב. תדעו לכם, הבורא יתברך, הוא היצרן, הוא הבורא. ואנחנו המוצר, אנחנו התוצרת שלו. אם נלך בדי... הוא נתן לנו הוראות יצרן, שזה התורה. בתורה כתוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. בתורה כתוב שאדם יהיה נאמן לאשתו, ולא יסתכל בעיניים אחריהם כל אנשים שבעולם רק על אשתו. ויוכל אוכל כשר, כי אוכל לא כשר עושה טבע רע, אכזריות ומידות רעות בבן אדם. ואדם לא ישקר ולא יגנוב ולא ינאף ועוד כהנה וכהנה, ויואב את השני וידעו לכף זכות ויראה טוב אחד בשני.
ויעשה את רצון הבורא בשמחה. אורות יצרן. איזה עשיר שמח בחנקו, איזה מכובד המכבד את הבריות, ועוד, הוראות יצרן, ככה תהיה טוב. חבר, צער, מאות בני מלאכים, עם ישראל, כל כך טובים, עזבו את דרך התורה, כל מיני סיבות, טועים אחרי אומות העולם, חושבים שאמריקאים, יש להם, יש להם מעצמה כרגע, אז מה? אז מה? השם בדרך הצמיח אותם מכל מיני סיבות כרגע, פעם את ארצות הברית, קודם את גרמניה, ומקודם את טורקיה והאנגליה, כל פעם מעצמה אחרת נותן לה איזה כבוד מכל מיני סיבות. אז יש, הגוי, אנחנו, אין לנו, אין עם לבדד ישכונו, וגויים לא התחשב, אין להם מה למכור לנו, הם כלום, הם שום דבר, חוץ מזה שתכבד אותם, כי בני אדם הם, איזה מכובד, הם חייבת הבריות, כל בריאה תכבד, גם בוקר טוב, אם צריך תעשה איתו מסחר, תקנה מהיפני טויוטה, בסדר, בסדר, אין בעיה. אבל אין לומר עם כורך מעבר לטויוטה, או לשעון סייקו, גמרנו. חוכמה בגויים תאמין שהוא חכם וייצר איזה אוטו, איזה מזדה, שטובה לך, בסדר, אין בעיה, אין זה, אין לא בנו, אבל חוץ מזה, זהו. אני לא אקנה מהיפני איזה צ'אן פונג אחד שכתב ספר איך איש צריך להתנהג עם אישה. הוא לא יכול למכור לי את זה. גם לא מג'ונסון האמריקאי ולא מסטיב האנגלי ולא מחמוד הערבי. תורה, יש לנו תורה מהבורא. אנחנו המקור והם יודעים את זה. לכן הם מקנים בנו ושונאים אותנו. זה הדבר שאני, אין לי עשר, אחד דברים שאני לא מבין, אין לי סכם כזה, אני לא מבין. תסבירו לי אתם, הגוי מקנה בנו, ואנחנו מקנים בו, באופנה החדשה שהוא ייצר, בתסרוקת, תספורת חדשה. איך אנחנו מקנים בו? הרי הוא מקנה בנו. זה לא נתפס בסכם, הוא יש לו מה מקנות בנו. אנחנו, אין לנו שום סיבה מקנות בו. לא מבין איך אחים שלנו יהודים מקנאים בגויים, הולכים להיות כמוהם, מתנהגים כמוהם, מחקים אותם, עם הריקודים שלהם, התנועות שלהם, השירים שלהם, השטויות שלהם, הטיפשות שלהם, הטמטום שלהם, איך? מה הקשר? אנחנו יהודים בני מלך! עוד מעט תדעו מזה, עכשיו זה עולם של, עולם של אסתר, שבו עולם מסתיר בכוונה את האמת. הוא בודק, הוא בוחן אותנו. ויהודי עם טיפה שכם, עם טיפה שכם. אז הוא מבין שהתורה האמת, אני הולך בדרך התורה בתמימות, כמו אבותיי, משה קיבל תורה מסיני, סבא שלי, אבא לימד תורה, סבא שלי, אני הולך כמוהם. לצערנו, התנתקה שרשרת הזהב. התנתקה שרשרת הזהב. כל הניסיונות שעם ישראל עבר, הרבה התנתקו מדרך התורה. ברוך השם, חוזרים יותר ויותר. כי רואים שעזבו דרך התורה והגיעו לשוקת שבועה, מדינת ישראל המאומנה, שחרתה על הדגל שלה, נגד הדת, נגד התורה, לא נזכיר שמה ישראל בקום הבתי ספר הממלכתיים, היום ילד בן בכיתה ח' לא יודע מה זה שמה ישראל, לא יודע מה זה חגים, לא יודע מצוות, כיבוד אב ואם, לא לימדו אותו, בכוונה. אז כן, מה יעשה נער ולא יחטא? מדינת ישראל נגד תורת ישראל, חבל. אז מה קוראים יהודים קדושים, מתוקים מדבש, אבל מתחנכים לא נכון, קודמים לא בצורה נכונה. ברוך השם, עכשיו הרבה חוזרים הביתה, מבינים שזהו, הגיעו לדרך למקום מוצא, אבל צריך בשביל זה להיות גיבור. איזו גיבור הכובש את יצרו? זה יוצא גבר. מה זה גבר? בשביל גבר שהוא מתגבר. להגיד, טעיתי. לעמוד, טעיתי. זה גבורה. להגיד, טעיתי. חייתי לא נכון. טעיתי. צריך להיות גיבור. אופי חזק. מודות בטעות. לא כל אחד יכול. יש כאלה, איך אומרים? The show must go on. ההצגה חייבת להימשך. לא מוכנים להודות בטעות. חבל, מסכנים, מסכנים, מה נגיד? אנחנו רואים את האמת, עושים את חובתנו, כן? מי שעכשיו קפץ למים טובע בנהר,
אני כרגע לא יכול, לא יודע לשחות, לקפוץ, מציע, אני אומר לו, איציק, מי מנך יש קרש, יש איזה קרש, תתקדם שם, יש שם קרש, תצים את עצמך. אם הוא ישמע, עכשיו, מישהו עכשיו בספארי יצא מהאוטו שלו, יצא מהאוטו שלו ומצלם, והוא לא יודע שאיזה אריה מתקרב אליו. מה אני יכול לעשות? איציק, אריה מתקרב, תחזור עם האוטו מהר! אם הוא ישמע, ישמע, לא ישמע, מה אפשר לעשות? אחים יקרים, אנחנו רואים לכולם, משה אמת, תורתו אמת. כל התורה ניתנה על ידי הבורא, הבורא הוא ברא את העולם! תורים את הכוס החד פעמי הזאת? תגידו לי, יכול להיות כוס חד פעמי כזאת, שניתה במקרה? עם פסים כאלה, ועם פה שוריים, והכל מדויק, סימטרי. תגידו לי, יכול להיות במקרה כזה דבר, יכול להיות כוס כזאת של זכוכית, מחזיקה את הנר תמיד, שניתה במקרה? ודאי שלא. הסטנדר הזה, מכמה קרשים של עץ, זה נהיה במקרה? ודאי שלא, מישהו עשה את זה. אומר ספר, אומר, אין שום דבר שאתה רואה בו סימן נס, חובת הרבבות. אתה לא תראה בשום דבר שנוצר במקרה, אתה לא תראה בו סימני חוכמה. אם אתה רואה בדבר סימני חוכמה, סימן שהוא לא נוצר במקרה. אתה רואה שולחן, ארבע רגליים ומשטח, מקום סימטרי ישר, אתה רואה פה חוכמה, הוא לא נוצר במקרה. כל דבר שאתה רואה שנוצר במקרה, לא תהיה בו סימני חוכמה. אתה רואה עכשיו איזה מישהו עושה פיצוץ ברוד. מיליון ברודים. מאף ברוד אחד, לא יהיה טרסה, איזה מקום האבנים שעפות, לא ייבנה בית אחד. הכל יהיה רק ערימת הרס. מה אתם, באמת, אדם טיפש? באמת, אבל צריך סעיף פסיכיאטרי? מחשוב שהעולם הזה נהיה במקרה, היה איזה פיצוץ אחד קטן, גדול, כל מיני שמות, והעולם הזה נהיה במקרה שהשמש רוחקה מאיתנו 150 מיליון קילומטר, ואם הייתה קרובה אלינו, לא אחוז, עשירית האחוז, יותר קרובה לכדור הארץ, היינו נשרפים. אם היינו קרובים, אם היינו רחוקים מהשמש, עוד עשירית האחוז, היינו קופים מקור. ועם כדור הארץ, לא היה מצב שמסתובב השמש מהירה כל פעם בצד אחר של כדור הארץ. אם כדור הארץ היה מקבל אור השמש 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, כל הזמן, אותו צד היה מתייבש, בצד השני היה חשוך, לא היה בו יכולת קיום. אם אדם מסתכל, כל הבריאה, כל הבריאה, אדם, בעלי חיים, דגים, ציפורים, עופות, כולם עם ראש מקדימה, שתי עיניים מקדימה, רק שתיים, לא שבע, לא שלוש, ולא אחת, שתיים, באמצע מתחת אף, מתחת האף פה, ושני הצדים אוזניים. כל הבריאה, אריה, דובים, חיות, כלבים, חתולים, ציפורים, בני אדם, אם רואים אותו שטנץ, אותו סיסטמה, אותו עיקרון, סימן שזה יצרן אחד. זה יצרן אחד, זה לא שניים ולא ארבעה. אותו יצרן, הוא עשה אותו סוג בריאה, שתי עיניים, אף מתחת, ופה, כדי שאדם יראה בעיניים מה הוא חייר ויריח. אם האוכל טוב, ואז רק יכניס לפה. ועוד כהנה וכהנה העניינים. למה אדם לא רואה את זה? הוא לא רוצה לראות את זה. כי הוא חושב שאם הוא יראה את זה, הוא יבין שהתורה אמת, אז הוא יצטרך לקיים אותה, אז יהיה לו חיים עם פחות הנאות. אז הוא רוצה מעיניים, הוא סתום עם כל האותיות של ה-ABCD, של התוארים של AM, MBA, כל האותיות של האוניברסיטה, הוא סתום. הוא לא רואה שהתורה אמת, שהעולם נברא, מה עוזר? שהוא רופא שיניים, הכי טוב בעולם, כל שן שהוא עושה, בונבוניירה. שאלו אותו, תגיד איזה שן יותר טובה. זאת שעשית עם מיטב החומרים, או השן המקורית שהייתה בפה של האדם לפני שנעקרה. כולם יגידו את האמת, שהשן המקורית יותר טובה מהשן שהרופא שיניים הכי טוב עשה. כל עדשה שהיום מצלמת ניקון, ולא משנה, כל הסוני, ולא משנה איזה מצלמות,
עדשות מתוחכמות, אף עדשה לא מגיעה לרמה של העין של הבן אדם. אז מה קורה פה? העדשה הכי מתקדמת לא מגיעה לרמה של העין של בן אדם. אז בוודאי שהעין של בן אדם לא נוצרה במקרה. ועוד כהנה וכהנה, מערכת העיקום והשיניים, חרב אם, כל המטרנה וסימינק וכל מיני, אף חרב הוא לא מתקרב לחרב המקורי של האמא. אז כל הבתי חרושת עובדים שנים ליצור איזה נוסחה מקסימלית עם איזה 40, 50, 60, 70 מרכיבים, כדי ליצור איזה חרב אם, אבל זה רק second best, זה רק סוג ב'. חרב אם יותר בריא, כל הבחינות. אז רגע. המטרנה זה נהיה במקרה? ודאי שלא. צריך מדענים שישבו על זה. אז חרב אם, שהוא יותר טוב. מה זה? כן נהיה במקרה? איפה השכל? למה לא מבינים? למה לא רוצים להבין? כי חושבים שאם אני אבין, אז אני אבין שיש בורא לעולם, אני צריך לכבד אותו ולעשות את הרצון שלו, ואז אני רואה לך ניסה בשבת, ולהתחתן עם איזה גויה, ולעשות ולכון אוכל לא קשר, וכל מיני דברים נוראים ומתונפים, אז יותר טוב לעצום עיניים, להגיד אני סתום, אני לא מבין, אפילו שיש לי תואר באוניברסיטה, אני לא מבין, אני חושב שבלעקום נהיה במקרה, במבץ הקטן והגדור ושטויות, והכל יתפוצץ לבן אדם בעיניים, אחרי זה בסוף. האדם יפסיד גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. כבר אמרנו כמה פעמים, הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, חי לפני כ-250 שנה. הוא, אפשר את איזה מדרגה הוא היה. בכל אופן, הוא אומר שיש צעקה, שהיא הצעקה הכי חזקה מכל הצעקות שיש בבריאה. זה לא צעקה שאדם חי, וחס ושלום הוא רואה איזה תאונת דרכים שזה קרוב משפחה שלו, עזב את העולם. זה לא צעקה שהוא רואה שהייתה רעידת אדמה, והבית, בית חלומותיו, שהוא גמר לבנות אותו לפני חודש, ברעידת אדמה, הרסה אותו, ואז הוא צועק. יש צעקה, זה לא צעקה שהוא רואה ש100 מיליון דולר שהיה לו במניות בבורסה, ברגע אחד הוא הפסיד את הכל, כי החברה פשטה את הרגל, אז הוא צועק. יש צעקה יותר פי מיליארד, הצעקה הכי חזקה בעולם. מה היא? זה הצעקה של אדם שהוא עצם את העיניים, כאילו לא מבין, והוא אומר לך בדרך התורה, בדרך הבורא, לא כיבד את הבורא, לא הודן, לא שמר את המצוות שלו. חי אפקר, צורה כזאת, אחרת, חצי אפקר, רבע אפקר. ברגע שהוא מת, ואין פה אף אדם בעולם הזה שנולד לפני 120 שנה. כל מי שנולד לפני 120 שנה, אף אחד היום לא חי. בודדים אולי חיים 100 שנה, וכולם פחות, 90, הרוב. כל אחד מתי שהוא יעזוב את העולם. אומר הגאון מווילנה, הצעקה הכי חזקה בעולם, זה הצעקה של אדם שלא הלך בדרך נכונה, לא הלך בדרך השם. בשנייה שהוא מת, הוא רואה את כל האמת. בשנייה שהוא מת, הוא רואה את כל האמת. שמשה אמת, תורתו אמת, יש בורא לעולם, הוא מבין הכל באותה שנייה. והוא גם מבין שהוא טעה, טעות נוראה, והוא לא יכול לתקן כי הוא כבר מת. אז באותו שנייה הוא צועק צעקה שנובעת מחרטה ומבושה ומכאב ומצער ועוד כאן הכל ביחד. הוא צועק צעקה, אומר הגאון מווילנה, היא נשמעת בכל העולמות הרוחניים, צעקה שנשמעת מסוף העולם ועד סופו. כזה כאב, אין כזה בעולם כאב של אדם, בפרט יהודי, שמת ורואה את האמת ורואה שהוא חי חיי השקר. השם ירחם,
כואב הרב, כואב הרב על האחים שלנו, על כולם, אחרי זה צריך לעשות להם תיקון נפטרים, לבקש עליהם רחמים. בעזרת השם, עוד מה שנשאר כמה דקות. תראו, התקשר היום חבר, נסע איסיה טרמפיסט, חיין אחד, שבגבור הצפון, שם איפשהו, והחיין הזה אמר, אני מבקש ממך, תהיה שריח שלי, והוא ביקש את זה ממני, שאני יודע שאתה מדבר בקווים, מבקש ממך, תודיע לכל הדתיים שאנחנו מעריכים אותם, ואנחנו מחשיבים מאוד את התורה שהם לומדים, ומה שהם מתפרנים עלינו, כי אין לנו משהו אחר. אנחנו מרגישים שאנחנו בני הגנה, אין לנו על מי לסמוך, לא יודעים מה ירד יום, ורק מבינים שהתורה של הדתיים והתפילות שלהם ובורא עולם, זה מה ששומר עלינו. חילוני! אז ביקש ממני, שנודיע את זה. אגב, כך נגיד, אחים יקרים, זה כואב הלב. עכשיו, ברגע זה אנחנו פה בירושלים, ואתם איפשהו בכל מיני מקומות בארץ. אחים שלנו נמצאים עכשיו ברפיח, מסכנים את החיים שלהם, בשביל להגן עלינו, לתת כמה מכות לאויבינו, שונא מבקשי רעתנו, ולצערנו, השלטון לא נותן להם יד חופשית. הכל כמו פינצטה, תיזהרו, שלא תפגעו במישהו חף מפשע, וכי יש מישהו שם חף מפשע? מה זה? טסים מטוסים פה, עושים מטסים ביום העצמאות, משוויצים כוחי ויוצא, זה לא המקום שלהם פה, הם צריכים להיות עכשיו ברפיח, להפציץ מה שצריך. מה? זה כזה מגוחך, ההתנהגות פה של המורח היה מלחיינים מתוקים, לחבק כל אחד, לנשק אותו. אבל האנש שבנו, מקבלי החלטות, איזה מין, איך אפשר לשמוח? שמענו חיילים מודיעים בכאב, הם חשופים, הם כמו בשר תותחים, לא נותנים להם להגן, הם לא מספיק מוגנים, כי לא מגינים עליהם, אין פה את חיל האוויר שמגן כמו שצריך. למה? כי כל מיני שיקולים לא ענייניים, ולא במקום הראשון, החיים של החיילים שלנו, אחד מהראשים של השלטון אמר שהוא מעדיף אמא שקורה יהודיה, אמא שקורה ערבייה. אתם בכלל אפשר להבקיע זה דבר? והוא עוד נחשב שם בין הראשים, איזה מין, זה לא אותו דבר, משהו השתבר, רוח שטות, טיפשות, טמטום, השם ירחם, השם ירחם, זה לא מה שהיה פעם. אז אחים יקרים, בבקשה, תדעו לכם, החיילים שם בחזית, ומי יודע בצפון, סכנת מלחמה, מה מחכים? שיהיה מלחמה בפועל, אז יזכר, מוצאים מן הכוח לפועל את הכוחות האדירים שיש בנו. יש בנו כוחות אדירים. בן אדם, יש בך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים. אל תכחש בם, אל תתכחש לזה. תדרוש מהבורא השם, תן לי את הכוח, תשתמש בו. יהודי, יש לך כוח, תשתמש בכוח. כל השקר, כל הרוע, כל החושך, הוא מתבטם בפני האור. מעט אור דוחה הרבה מן החושך. התורה היא אור, המצוות זה אור, תפילות זה אור. אהבת ישראל זה אור, חסד זה אור. בוא נעשה אור, נדחה את החושך, נגרש אותו. תדעו לכם, היום המלחמה האמיתית זה לא ברובים. זה לא מלחמה עם נשק, עם טנקים, זה רק הענף, השורש. זה מלחמה רוחנית בין הטוב ובין הרע, בין הכפירה ובין האמונה, בין הקדושה ובין הטומאה, בין האהבה ובין השנאה. בואו נהיה בצד המנצח, בצד שמאמין בהשם, בצד שאוהב את הבורא ואת עם ישראל. אמרנו הרבה פעמים, ועוד פעם אנחנו אומרים, עכשיו זה עוד זמן שאפשר לעשות רצון הבורא יתברך מאהבה. מי שעושה רצון הבורא יתברך מאהבה, זה המדרגה, זה הפסגה של העולם, זה תקראו לה I-Society, זה ה-VIP של העולם היהודי שעובד את הבורא מאהבה.
מתחת לזה, יהודי שעובד את הבורא מיראה מפחד. האמת שצריכים לשרב את שניהם. גם עבוד, גם שירנו אהבת השם וגם יראת השם. בואו נשתדל בעזרת השם. בואו נשתדל. כולנו במלחמה, כל אחד יוצאים מעצמו, החיירים שלנו שם בצפון, בדרום, בחזית, כל סכנה, בואו נוסיף במאזן, פעם בנו את הקיבוצים, הצעיר, המבוגר, הזקן, הבסיס של איזה מין קיבוץ, של כל הכסף, כל ההכנסות ביחד. עם ישראל יש לו קופת זכויות משותפת. אתה עושה מצווה, חוץ מזה שאתה מרוויח, המצווה שלך הולכת לזכות כל עם ישראל. בוא נעשה עוד מצוות, בוא נתגבר, קבלות, קבל עצמנו אישה, צומחים עלייך, תרחמי על עם ישראל, כיסוי יוש כמו שצריך, בלי פאות, בגד רחב, ארוך, יהודי, תשמור את העיניים שלך, די עם המחלוקות, די עם השנאת חינם, בוא נאהב אחד את השני, נקום בבוקר מוקדם, קריאת שמע בזמנה, נפסיק לדבר בבית הכנסת, בפרט לא בשעת התפילה וקריאת התורה, בוא נהיה יהודים טובים, בוא נאהב את השם, מספיק, די, רוצים גאולה, מספיק, למה נמרחים, ואז חז ושלום מביאים צרות, ואז אבוי השם תרחם עלינו, תרחם, תגרר אותנו. בואו נבקש מאהבה. אהבה תמרוך עלינו, רוצים את המלכות שלך, בואו נמריך אותו, כל אחד. יהודי לא עושה מה שהוא רוצה, מה שבא לו. מהרגע שיהודי קם, נותן ידיים, עדיף ליד המיטה, עד שהוא הולך לישון ואומר כי עד שמר המיטה, כל היום זה מה שהשם מצווה. מברך, תפילין, ציצית, מסע ומתן, אחד עם השני, הכל יש ציווי של הבורא איך להתנהג, וידם מתנהג כמו שהבורא אומר, אדם חי טוב, נכון, הוראות יצרן. לא חי טוב, לא נכון, מכונית, אתה לא נוסע בה כמו שצריך, מערבב שמן כזה ומים, איפה שצריך, הכל מעובר, אתה לא יסע טוב. אצל הבן אדם זה אותו דבר גם כן. אתה לא חי נכון, אז הבן אדם נתקע. חיי נישואין לא בסדר, עם הילדים לא בסדר, אדם עם עצמו לא בסדר. למה? הוראות יצרן. לא, אתה לא צריך להיות פרופסור באוניברסיטה, כל התאורים זה שטויות. אם אדם לא עושה רצון השם זה שטויות. תלך בדרך, תעשה רצון השם, אתה תהיה יותר חכם מהפרופסור הכי גדול באוניברסיטה. יותר מהשר הזה ומהחבר כנסת הזה והשופט בגץ הזה. הכל שטויות, הכל שטויות. תעשה רצון השם. זה חכם אמיתי, שעורך בדרך ראשית חוכמה, יראת השם. בואו נהיה חכמים, עם ישראל היקר. די, מה? עד מתי? מתי נרמד? רב נרמד בדרך הקשה. לפני חצי שנה, הערבים עשו משהו, עשו בשמחת תורה. והם לא עשו את זה לבד, הם לא מספיק חכמים, היה להם שיתוף פעולה מתוכנו, וזה ברור כשמש בצהריים. ואותם האנשים ששיתפו פעולה עם הערבים עדיין יושבים בכל מיני תפקידים בצמרת. אי אפשר לסמוך, אין לנו אישן, אין ערבינו שבשמיים. רואים נבואה מלפני 2,000 שנה, שנגיע למצב שכל המשענות יתפרקו. אתה רואה שיכול להישען היום על צדק, אין צדק, זה בגץ, זה צדק. אתה רואה יכול להישען על הצבא, גם אם הצבא אחרים טובים, עוצרים אותם, שלא ינחמו, אתה לא יכול להישען משטרה. הבנקים, אתה לא יכול להישען מערכת הרפואה, אתה לא יכול להישען. אין מי, הכל מתפרק, הכל מתפרק. חכו ותראו, זה יתפרק עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. מי שנשען על הבורא יתברך ירוויח את החיים שלו. אז אחים יקרים, מה שמענו, מספיק, יש לנו קצת שיעורי בית, בואו נעשה קצת שיעורי בית, ואם מישהו יתחזק מזה, אז אם אפשר, יעביר את זה הלאה, שעוד יהודים יראו את זה, וביחד נתחזק, נתחבר ביחד, ביחד ננצח, מה זה ביחד? כולנו יחד, ספרדים, אשכנזים, חסידים, ניטאים, כל הדתיים עם הכיפות הירוקות והצהובות, כולנו ביחד, אבל לא מספיק. כולנו ביחד עם הבורא. ביחד עם הבורא, כי אם זה ביחד בריא הבורא, זה לא נקרא ביחד, זה כוחי ועוצם ידי. זה גם טוב ביחד, אבל העיקר זה הבורא יתברך. בוא נהיה ביחד. כל עם ישראל ואלוקי ישראל עם תורת ישראל ביחד ננצח.